גמרא מסכת כתובות דף ז עמוד א'. אומרת הגמרא, פטור, מותר אפילו לכתחילה לעשות את זה. מה הסיבה שזה פטור ומותר? מי שירצה יעיין בתוספות. מה אתה רואה מכאן על כל פנים? הגמרא באה להקשות, אתה אוסר לבעול בתולה בשבת. למה? כמו שאתה רואה שלהוציא לך מותר לך בשבת, היות והלכה לא בלועה בגוף, כך גם כן תתיר את הוצאת הדם הבתולים, היות ודם הבתולים לא בלוע בגוף. תשימו לב, המקשן כאן זה רבי עמי, הוא מבין שהסיבה שאוסרים לבעול בתולה בשבת זה מצד מלאכת חובל. אתה פה מוציא דם בתולים, אתה חובל. לא מצד מלאכת בונה שהוא עושה כאן פתח. לא, אלא מצד עצם החבלה. רבי עמי גם כן נוקט שהמצב של דם הבתולים בגוף של האישה הוא בדיוק כמו המורסה שנמצאת בפצע. ולכן שואל רבי עמי, אתה אוסר לבעול בתולה בשבת, כמו שמותר לפתוח מורסה בשבת כדי להוציא את המוגלה, זה לא נחשב לחבלה, תתיר גם כן בעילה של בתולה בשבת, והדבר הזה לא יחשב לחבלה ויהיה מותר. עונה הגמרא, התם פקיד והעקיר, הכה פקיד ולא העקיר. אומרת הגמרא, יש הבדל במציאות, שם בנוגע ללכה של המורסה, פקיד ועקיר. הלכה שם כנוסה בתוך הבועה, היא כאין פיקדון, והיא נחשבת כמו עקורה לגמרי מהבשר, היא עומדת לצאת, איך שאתה עושה פתח, זה יוצא. זה נוזל שהוא נחשב כנוזל נפרד מהגוף. לעומת זאת, הכה, כאן לגבי דם בתולים, פקיד ולא עקיר. אמנם הדם כנוס והוא לא מחובר לבשר כמו שאר דם שנמצא לנו בכל שאר האיברים, אבל עם כל זה הוא גם לא נפרד מהבשר לגמרי, אלא הוא בלוע קצת בכתלים של בית הרחם, והוא לא ממש מוכן ליציאה כמו המוגלה שיוצאת מתוך המורסה. זה, אם אתם זוכרים, הסביר החתם סופר, שזה כמו נוזל שנמצא בתוך ספוג. ואז אנחנו דנים כאן, האם העניין של הוצאת הנוזל כאן, האם זה נחשב כמחובר אליו, או שזה נחשב כמופקד בו, פקיד או מחבר, חבורי מחבר. זה בעצם כאן מה שהגמרא עונה, שזה לא לגמרי דומה, כי אם נרצה להבדיל, כאן זה כמו נמצא בתוך ספוג, לעומת זאת במורסה זה כמו נוזל שנמצא בתוך כוס. זה ממש נפקד, וגם נעיקר, הוא לא מחובר בכלל, אבל לעומת זאת נוזל שנמצא בתוך ספוג הוא קצת מחובר, כך שיש הבדל בין המקרים. רש"י מגדיר את הדברים, פקיד הוא ולא עקיר, הכוונה ולא עקיר לגמרי, אלא נבלע קצת בכתלים, אף על פי שאינו מחובר כשאר דם האיברים, שהוא ממש מחובר בעבר, אלא כנוס. מיהו דומה למחובר הוא, שאינו מוכן לצאת כלכה. רבי עמי שרה למבעל בתחילה בשבת, אמר לרבנן, ועלו כתיבה כתובתה, אמר לו, הדפסו המטלטלין. אומרת הגמרא, רבי עמי התיר לבעול בתחילה בשבת, לבעול בתולה, פעם ראשונה זה נקרא בתחילה, זאת אומרת בתולה, התיר לבעול אותה בשבת. אמר לרבנן, ועלו כתיבה כתובתה, הרי עדיין לא נכתבה הכתובה, ואם כן, היא אסורה בביאה לפני שנכתבה הכתובה. הכלה אסורה על בעלה עד שיהיה לה כתובה. מה שזה אומר, שכנראה בזמן חז"ל, לפעמים היו מסיעים ומכניסים לחופה, ואת הכתובה כותבים אחרי. בשלב הזה עדיין לא היה כתובה. אמר לו, הדפסו המטלטלין. הוא אמר להם, תנו לה תחת ידה מטלטלין משל החתן, זה יהיה ערבון בידה בשביל צורך הכתובה, ולאחר מכן, אחרי השבת, תכתבו את הכתובה. בזה אנחנו נבטיח שיהיה לה מקור כביכול לגבות את כתובתה. כך מתנהגים גם כן היום, כאשר יש מצב שאין כתובה, מה שזה אומר, או שעבדה הכתובה, או שפתאום רואים איזה חיסרון בכתובה, כמו שלאחרונה מצאו כתובות שבהם ענה אפלח איזון והפרנס וכו', מצאו שהמילים האלה חסרות. וזה יוצר בעיה רצינית בכתובה. ואם כן, מה עושים אז? אסור לו לחיות עם אשתו. מה שעושים זה הדפסת צררי, אומר לה, מקרר בבית, התנור בבית, דברים שהם בעלי ערך, הם יהיו מודפסים לך לצורך כתובתך, ואת על ידי זה, כמו רגועה, שאם יגרשנה, יש לה מהיכן לגבות. עם כל זה, צריכים לדעת, זה רק תיקון זמני כדי להתיר לו תשמיש. אבל זה לא מועיל לפתור אותו לגמרי מהצורך לכתוב לכתובה, מכיוון שעל ידי שטר, האישה יש לה שעבוד קרקעות. היא יכולה ללכת לגבות גם כן קרקע. מה המטלטלין האלה? מטלטלים יכולים לאבד, להישרף, להימחר, להיגנב. היא לא סומכת על זה. ולכן חייבים לאחר מכן ללכת ולכתוב לכתובה כראוי וכהוגן. מה שכאן רק צריך להבין, הרי מדובר בשבת. אם מדובר בשבת, איך הדפסו המטלטלין? איך כעת נותנים לה ערבון בשבת?
הרי לא עושים קניינים בשבת, איך הדבר הזה כאן מותר? לא מעבירים ממון ונותנים מתנות בשבת, איך הדבר הזה מותר? אז הרמב"ן אומר, משום מצווה דחוקה התירו, כמובן מחמת הדוחק של העניין של המצווה פה, לכן התירו כאן את העניין הזה. הנה מי? מדובר כאן בערב שבת, 5 דקות לפני כניסת שבת. לך תביא סופר, לך תביא כעת קלף, לך תביא עדים. איזה סיפור מורכב. להדפסה מטלטלה הרבה יותר קל ופשוט. אז מדובר אם כן לא בשבת, אבל בזמן שאין בו די לכתוב את כתובתה. רב זביד שרה למי בעל בתחילה בשבת? איקא דאמרי רב זביד גופה בעל בתחילה בשבת. הגמרא מביאה שמועה בנוגע לרב זביד שהוא התיר לבעול בתולה בשבת. יש אומרים שרב זביד עצמו כן עשה. רב יהודה שרה למי בעל בתחילה ביום טוב? רב יהודה התיר לבעול בתולה ביום טוב. מיד הגמרא מפרשת, אמר רב פאפי משמי דרבא, לא תימא ביום טוב דשרי, בשבת אסור. דו הדין אפילו בשבת נמי שרי, ומעשה שהיה כך היה. אומר רב פאפי משמי דרבא, אל תבין לא נכון שרב יהודה שרה למי בעל בתחילה ביום טוב. הוא מתיר יום טוב, הוא לא מתיר שבת? לא. אומרת הגמרא, הוא מתיר גם כן שבת. הוא הדין דה אפילו בשבת נמי שרי. אז למה מוזכר כאן יום טוב? כיוון שכאן מה מסופר? רב יהודה שרה למי בעל בתחילה ביום טוב. באו לשאול אותו שאלה, הוא אמר להם מותר לכם גם בתחילה ביום טוב. הסיפור היה ביום טוב. אם היה סיפור בשבת, הוא היה מתיר באותה מידה. רב פאפא משמי דרבא אמר ביום טוב שרי, בשבת אסור. רב פאפא חולק. רב פאפא אומר מה פתאום? היתרו של רב יהודה היה דווקא בנוגע ליום טוב. אם היו שואלים אותו בנוגע לשבת, הוא לא היה מתיר. אמר לרב פאפי לרב פאפא, מהי דעתיך? מתוך שהותרה חבורה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך. אלא מעתה מותר לעשות מוגמר ביום טוב, מתוך שהותרה הבערה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך. בא רב פאפי ומקשה על רב פאפא. מה אתה רוצה להגיד ביום טוב מותר, שבת אסור? מה החלוקה? למה לדעתך יש מקום לחלק בין יום טוב לשבת? כיוון שביום טוב יש הלכות מיוחדות שלא נאמרו בשבת. ביום טוב הותר אוכל נפש. ומהי דעתך? אתה אומר מתוך שהותרה חבורה לצורך, מותר לעשות חבורה ביום טוב לצורך הכנת אוכל נפש. אתה שוחט בהמה ביום טוב. הדבר הזה מותר. ואנחנו אומרים מתוך שהותרה חבורה לצורך אוכל נפש, הותרה נמי שלא לצורך. הותר לעשות גם כן חבורה ביום טוב, לא לצורך הכנת אוכל, אלא לצורך בעילה. הדבר הזה מותר. את זה אנחנו לומדים מדברים שאמרו בית הלל במסכת ביצה בדף י"ב, שמותר להוציא חפצים לרשות הרבים ביום טוב גם שלא לצורך אוכל נפש. מה למדת מכאן? יסוד של מתוך שהותר להוציא ולהעביר ברשות הרבים דברים לצורך אוכל נפש, הותר גם כן להעביר דברים שהם לא לצורך אוכל נפש. אומר לו אלא מעתה, אם ככה מותר לעשות מוגמר ביום טוב. אם ככה, בוא ונתיר את המוגמר. מהו מוגמר? היו מפזרים מיני סממנים על גבי הגחלים כדי לגמר את הכלים או לגמר את הבית. לגמר הכוונה היא לתת ריח טוב. זה מה שמקובל לומר, זכינו לברך על המוגמר. הגמרא אומרת שמברכים על המוגמר, בורא עצה בסמים וכדומה. זה נקרא מוגמר. כששמים סממנים על גבי הגחלים ביום טוב, הדבר הזה אסור. למה זה אסור? שואל אותו כעת רב פאפי את רב פאפא, לשיטתך שאתה אומר מתוך, היינו צריכים להגיד מתוך שהותרה הבערה לצורך אוכל נפש, תותר נמי לצורך מוגמר. ועם כל זה למדנו במפורש במשנה בביצה כ"ב שלא עושים מוגמר ביום טוב. לכאורה מה שתמוה כאן מאוד, הרי לפני רגע אמרתי שמאחד אנחנו יודעים את המתוך, זה חידוש של בית הלל. יש בזה מחלוקת בית הלל ובית שמאי. בית הלל אומרים מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך. מה, רב פאפי חולק על העיקרון הזה? הוא אומר לו, אתה אומר מתוך, אז תגיד גם כן מתוך ותתיר מוגמר. מה זאת אומרת אתה אומר? זה אני אומר. מה זה אמוראים? זה בית הלל, זה תנאים. אתה לא מודה לזה רב פאפי? תראו תוספות, אלא מעתה יהיה מותר לעשות מוגמר ביום טוב, ואם תאמר לדידי נמי תקשה. וכי לא סבר דאמרינן מתוך, הטעמה דבית הלל הכי הוא, כמו שאמרנו בנוגע להוצאה, ויש לומר שהיה סובר דטעמה דבית הלל משום דהן עירוב והוצאה, כדעתך מעיקרה בביצה, אבל גם דעתם פריך עלה, דילמה רב פאפי לא שמיע לה. אומרים התוספות, הגמרא שם באבא אמינה הבינה שדעת בית הלל להתיר הוצאה ביום טוב, גם לדברים שהם לא אוכל נפש, מכיוון שאין עירוב והוצאה ליום טוב. איסור עירוב והוצאה נאמר אך ורק בנוגע לשבת, לא נאמר בנוגע ליום טוב. כך הוא הבין את דעת בית הלל, לא מצד מתוך.
ולכן הוא שואל בצדק, אתה רב פאפא אומר מתוך, זה לא בית הלל, זה אתה רב פאפא אומר מתוך, אני אקשה לך תתיר גם כן מוגמר. עוד אומרים התוספות, ועוד יש לומר, שהיה סובר הותרה שלא לצורך. מתוך שהותרה לצורך, הותרה שלא לצורך. וכך באמת אמרו בית הלל. אם ככה, מה הוא מקשה כאן על רב פאפא? ובלבד שיהיה דבר הרגיל. הוא אומר לך, כל זה דווקא בדבר שרגיל אצל בני אדם. ולאחי פריך דזה אינו רגיל תפי ממוגמר. העניין הזה של בעילת בתולה, זה דבר שאינו רגיל. כמו במוגמר, שנחשב לדבר שאינו רגיל. ואם אתה מתיר כזה דבר ביום טוב, כי אתה אומר, הדבר הזה אינו רגיל ואני בכל אופן מתיר אותו, אתה אומר מתוך, אז תגיד גם מתוך ביחס למוגמר. אמר לה עליך אמר קרא, אך אשר יאכל לכל נפש, דבר השווה לכל נפש. אומר לו רב פאפא לרב פאפי, עליך אמר קרא, הכוונה כדי לשלול טענתך, יש לנו פסוק, אך אשר יאכל לכל נפש בא ללמד אותנו שהכתוב מתיר לך רק דבר השווה לכל נפש, רק מלאכה שנעשית לצרכים מקובלים אצל רוב בני האדם. מה שזה אומר, לדוגמה, אני מתיר לך הוצאה מכיוון שזה מקובל אצל רוב בני האדם. כמו כן, אנחנו מתירים לעשות חבורה בבעילת בתולה ביום טוב, כי זה צורך שמקובל על רוב בני אדם. אבל לשרוף מוגמר, זה מנהג שנהגו בו רק המפונקים, רק המעונגים, והיות וכן, אין זה מנהג רוב בני אדם, אין לזה היתר ביום טוב. שנדע שזה המקור לאסור סיגריות ביום טוב כמעט לכל הפוסקים. כמעט כל הפוסקים אוסרים את העישון ביום טוב, כי זה רק מפונקים. היום יש פחות מ-25% מהאוכלוסייה שמעשנים, וגם הם הולכים ומתמעטים בעיקר באשמתם, והיות וכן, אין זה נחשב כדבר המקובל ונהוג אצל הכל, זה כמו מוגמר, אין יותר לעשות את זה ביום טוב. אמר לרב אחא דרבא לרב אשי, אלא מעתה נזדמן לו צבי ביום טוב, הואיל ואינו שווה לכל נפש, הכנה מדי אסור למי שחטא. הוא אומר, תגיד לי, צבי, מי אוכלים? אנשים עשירים, אנשים חשובים, אדם רגיל אוכל כבש, אוכל שור, לא אוכל צבי. הוא אומר, תגיד לי, אם יזדמן לו צבי ביום טוב, אתה גם תגיד בזה, היות בזה לא מצוי אצל רוב בני האדם, ואם כן, אנחנו נאסור לשחוט את זה ביום טוב? הרשב"א מסביר שרב אחא מבין מה כוונה דבר השווה לכל נפש, דבר שמצוי לכל נפש. מוגמר לא מצוי לכל נפש, צבי גם הוא לא מצוי לכל נפש. אמר לענה דבר הצורך לכל נפש כאמינה. צבי צריך לכל נפש הוא. הוא אומר לו, אני התכוונתי להגיד שהתורה מתירה דבר שנעשה לצורך שמקובל על כולם. אכילה זה מקובל על כולם. אדם, גם אני, אם תביא לו צבי, הוא יאכל. זה אכילה כזאת היא מקובלת על כולם. לעומת זאת, שריפת המוגמר זה לא מקובל אצל העניים. צבי צריך לכל נפש הוא. צבי זה דבר מקובל על כולם. זה אוכל, כל אדם זקוק לאוכל, וממילא כל אדם אוכל צבי. אלא מה? לעני זה פחות מצוי, אבל על כל פנים זה מקובל על כולם. שריפת מוגמר, אין לזה צורך לרוב בני האדם, רק האנשים המעונגים זקוקים לעניין הזה. אומר הרשב"א, שכוונת הדברים, דבר השווה לכל נפש, זה לא מה שמצוי אצל כולם, כמו שהבין רב אחא. אלא זה דבר שראוי למלא צורך שקיים אצל רוב בני האדם. העניין הזה של מוגמר זה צורך שקיים אצל מיעוט בני האדם. מהסיבה הזאת, אגב, אין היתר לחמם מים לצורך רחצה ביום טוב, כי בזמנם רחיצה בחמין היה נחשב רק לדבר שמפונקים ומעונגים עושים אותו, וממילא אין זה נחשב לצורך רוב בני האדם. אמר רבי יעקב ברידי, הורה רבי יוחנן בצידן, אסור לבעול בתחילה בשבת. הגמרא מביאה לנו עוד דעות בנוגע לבעילת בתולה בשבת. רבי יעקב ברידי הורה הלכה, אסור לבעול בתחילה בשבת. הגמרא דנה בלשון, ומאיקה הוראה לאיסור? שואלת הגמרא, אתה אומר לי כאן לשון הוראה. האם שייך להגיד הוראה בנוגע לאיסור? הוראה שייך לכאורה רק בדבר שהוא בא להתיר. כי כשאתה רוצה להתיר דבר מה, זה רק כאשר ברור לך מהי ההלכה, אתה מתיר. ואז אתה נותן הוראה, הדבר מותר. אתה מורה הוראה שהדבר מותר. לעומת זאת, כשאתה פוסק לאיסור, גם כאשר אתה מסופק, אתה יכול להחליט שאתה מחמיר. אתה יכול להגיד אסור. זה בהכרח הוראה. למה אתה נוקט כאן לשון של הוראה? מסביר השיטה מקובצת שהשאלה של הגמרא כאן היא לא שאלה דקדוקית לשונית גרידא, אלא הגמרא מזה רוצה להבין, אולי אתה בכלל טעית בהבנת הדברים? אולי רבי יעקב ברידי הורה רבי יוחנן בצידן, מותר לבעול בתחילה בשבת, כי זה מתאים ללשון הורה.
זה כוונת שאלת הגמרא. לא רק דקדוקית לא התנסחת נכון, אלא זה אולי מוכיח שמה שאמרת הלכתית לא נכון. והגמרא מיד עונה ואומרת הגמרא, אל תתפלא, מצאנו לשון הוראה גם בנוגע לאיסור. ואתנן, זה משנה בנזיר, הוראה בית הלל שתהא נזירה עוד 7 שנים אחרות. והנמי, כי הדתניא, חוט השדרה שנפסק ברובו, דברי רבי, רבי יעקב אומר, אפילו ניקב, הורה רבי כרבי יעקב. אומרת הגמרא, שייך להגיד לשון הוראה על פסק שאותו פסקנו לאיסור. איפה אתה רואה את זה? הוראה בית הלל שתהא נזירה עוד 7 שנים אחרות. במה שם מדובר? שם המשנה מביאה מעשה בהילני המלכה, שהבן שלה יצא למלחמה, היא קיבלה על עצמה שאם הוא יחזור בשלום, היא תהיה נזירה 7 שנים. בנה חזר בשלום, היא נהגה 7 שנים נזירות בחול. כשהיא עלתה לכאן לארץ, חכמי ישראל אמרו לה, עוד 7 שנים. עוד פעם תחזרי על הכל, לא יצאת ידי חובה. הסיבה למה שהורו לה בית הלל, מכיוון שבהלכות נזירות שהנזיר אסור לו להתאמן למת, גזרו על ארץ העמים שיהיה בטומאה, וממילא את ממילא נטמאת. כל אותו זמן שעשית את נזירותך שם, את במקום של טומאה. לכן אמרו לה, בת לארץ ישראל, עכשיו תחזרי על כל הימים הללו. מי הייתה הילני המלכה? האם היא הייתה מבית חשמונאי? האם היא הייתה גיורת? יש לזה נידון ופולמוס נרחב, יש לזה תוספות אצלנו, ועוד רבים שכתבו בעניין, לא נתעכב על העניין הזה. אומרת הגמרא, מה אתה רואה? הורua בית הלל חומרה. מה, למה אתה שייך הורua על חומרה? שתהיה נזירה עוד 7 שנים אחרות. כמו כן, הנה מקרא דתניא, חוט השדרה שנפסק ברובו. חוט השדרה של הבהמה, רובו נחתך, הבהמה טרפה, דברי רבי. רבי יעקב אומר, אפילו ניקב. גם אם הוא רק ניקב, כבר הבהמה טרפה. הורה רבי כרבי יעקב. מה אתה רואה? הוא הורה כשיטת רבי יעקב להטריף את הבהמה, גם אם היה רק נקב. הנה לשון הוראה על דבר של איסור וחומרה. אמר רב הונא, אין הלכה כרבי יעקב. הגמרא מעירה כעת בנוגע לברייתא שהבאנו, יש הערה של אמורה, שהאמורה הוא רב הונא ואומר, דע לך, הבהמה לא נעשית טרפה מצד פסיקת חוט השדרה, אלא אם כן נפסק ברובו כדעת רבי. רב נחמן בר יצחק מתנה הכי, אמר רבי אבאו, שאל רבי ישמעאל בן יעקב דמנצור את רבי יוחנן בצידן, וענה שמע, מהו לבעול בתחילה בשבת? ואמר לה, אסור. והלכתה, מותר לבעול בתחילה בשבת. אומרת הגמרא, יש נוסח אחר במה שמעו מרבי יוחנן מצידן. רב נחמן בר יצחק מתנה הכי, אמר רבי אבאו, שאל רבי ישמעאל בן יעקב דמנצור, הוא מהעיר צור, הוא שאל את רבי יוחנן בצידן. צידן יכול להיות מאוד שזה צידון, איך שלא יהיה, זה די קרוב לצור. וענה שמע, אומר רבי אבאו מעיד, אני שמעתי. מה הוא שאל אותו? מהו לבעול בתחילה בשבת? מותר לבעול בתולה בליל שבת? ואמר לה, אסור. אומרת הגמרא, פסק הלכה, והלכתה, מותר לבעול בתחילה בשבת. להלכה הדבר הזה מותר, יש דיון נרחב בפוסקים, מה טעם ההיתר לבעול בתולה בשבת? האם זה מצד שהגמרא מכריעה כאן, שהחבורה שנעשית נחשבת כקלקול באישה, כדברי רב, או שמה אנחנו נגיד שהבועל לא מתכוון להוציא דם, הם בזה מצד פסיק רישה, היות ברוב העולם בקיאים בבעילה בהטיה, כדברי רבה, ואז אם אלא, זה יוצר גם כן דיון בנוגע לזמננו. היום הרי לא בקיאים בהטיה, אז אולי אנחנו נאסור. למעשה, נהגו היתר בדבר, כמו שפוסק השולחן ערוך, הדבר מותר. נשאר לנו כאן עוד בעיה, מצד שמא ישחט בן עוף, תראו תוספות, והלכתה מותר לבעול בתחילה בשבת, ולא חיישינן שמא ישחט בן עוף, או בו עוף. והסמכינן למעבד סעודה בשבת. על זה אנחנו סומכים לעשות סעודה בשבת, ולא חוששים שמא יבוא לעשות איסור בשבת של שחיטת בן עוף לצורך האורחים. פסקה, אמר רבי חלבו, אמר רב הונא, אמר רבי אבא בר זבדא, אמר רב, אחת בתולה ואחת אלמנה טעונה ברכה. טוב, הגמרא עכשיו עוברת לדון בברכות הנישואין, מה שנקרא ברכת חתנים, 7 ברכות. זאת תהיה הסוגיה שתלווה אותנו בדפים הקרובים. אמר רבי חלמו, אמר רב הונא, אמר רבי אבא בר זבדא, אמר רב, אחת בתולה שמתחתנת, אחת אלמנה מתחתנת, טעונה ברכה, ברכת חתנים בשעת הנישואין. מה שאנחנו קוראים היום 7 ברכות. כשאנחנו מדברים כאן על אלמנה, אלמנה זה לאו דווקא. אלמנה הכוונה היא כל מי שאינה בתולה. שואלת הגמרא, ומי אמר רב הונא הכי? ואמר רב הונא, אלמנה אינה טעונה ברכה.
מה, כך באמת אמר רב הונא שגם אלמנה שמתחתנת טעונה 7 ברכות? במפורש רב הונא אמר שאלמנה לא טעונה ברכה כאשר היא נישאת. עונה הגמרא לקשיא, כאן בבחור שנשא אלמנה, כאן באלמון שנשא אלמנה. אומרת הגמרא, כשאמר רב הונא אלמנה שנישאת טעונה 7 ברכות, היא מדברת על בחור. בחור זה אומר מישהו שלא נשא אישה מעולם, הוא יכול להיות גם בן 50, אבל הוא נקרא בחור. הוא לא נשא אישה מעולם, אנחנו אומרים, גם אם הוא נשא אלמנה, שבזה לכאורה השמחה שלו קצת פחותה, עם כל זה טעון 7 ברכות. כאן באלמון שנשא אלמנה, מה שאמר רב הונא שאלמנה הנישאת לא טעונה 7 ברכות, זה מדובר על אלמן שנשא אלמנה. כיוון שבמצב כזה גם אצלו זה לא נישואין חדשים, הוא לא טעון 7 ברכות. מה שזה בעצם אומר, שברכת חתנים תקנו אותה על שמחת ליבו של החתן, ולכן הכל תלוי בו. אם הוא בחור, יש ברכת חתנים. אם הוא אלמן, אין ברכת חתנים. לא מתייחסים למצבה, אלא למצבו. תכף נראה שיש עניינים שבהם דווקא מתייחסים למצבה. שואלת הגמרא, באלמון שנשא אלמנה, לא? ואמר רב נחמן, אמר לי הונא בר נתן. אמר לי הונא בר נתן, טענה, מניין לברכת חתנים ב10, שנאמר, ויקח 10 אנשים מזקני העיר, ויאמר שבו פה, וישבו. ובועז אלמון שנשא אלמנה הווה. שואלת הגמרא, מה אתה אומר לי, אלמון שנשא אלמנה לא מברכים 7 ברכות? הרי רב נחמן אמר בשם רב הונא בר נתן, טענה, שנינו בברייתא, מניין לברכת חתנים ב10, צריך שיהיו 10 אנשים בעת החופה, שנאמר ויקח, שם מדובר על בועז, 10 אנשים מזקני העיר, ויאמר שבו פה וישבו. זה היה כאשר בועז נשא את רות, והוא לקח וקיבץ 10 אנשים. הוא ביקש מהם שהם יהיו כעדים על הנישואים שלו לרות, על זה שהוא קונה את הנכסים של אלימלך, בעלה של נעמי, ועל זה שהוא קונה את הנכסים של הבנים. לצורך העדות מספיק 2. מה הוא צריך 10 עדים? אלא אומרים לנו, זה כדי שיוכל לומר ברכת חתנים. אגב, שנדע שהבית יוסף אומר שמי שלא יכול לקבץ 10 אנשים לברכת חתנים, לא יתחתן. זה לא מוסכם. רבים חולקים עליו, יש תרומת הדשן, דרכי משה, בח, פרישה, ועוד שהם אומרים שבמקרה כזה יישא אישה בלי ברכת חתנים. אם יוכל, יברך לאחר מכן. טוב, אומרת הגמרא, אז מה ראית שבועז עשה? הוא אסף 10 אנשים, ויקח 10 אנשים מזקני העיר, ויאמר שבו פה וישבו, ובועז הרי אלמון. כתוב שבועז היה אלמן, היה לו, בועז זה אבצן, 30 בנים, 30 בנות וכו'. הוא היה אלמון, אשתו נפטרה באותו היום שהגיעה נעמי ותהום כל העיר. אלמון שנשא אלמנה הווה. הוא נשא את רות, שרות הייתה אלמנה. שאלת השאלה, רות אלמנה? היא הייתה בכלל גויה בזמן נישואיה. למה אתה קורא לה אלמנה? תראו תוספות בעמוד הבא. והבועז אלמון שנשא אלמנה הווה. למה דווקא אלמנה? דכשנישאת למחלון וכיליון, יש גרסה, יש ויכוח מי הייתה נשואה למחלון, מי הייתה נשואה לכיליון. הייתה נוכרית, אלא כיוון דבעולה היא כאלמנה חשיב לה. אלא מה? כיוון שהייתה בעולה היא נחשבת כאלמנה, כמו שהדגשתי קודם שאלמנה זה לא דווקא אלמנה, אלא כל אחת שהיא לא בתולה. לא באנו להגדיר אותה בדווקא כאלמנה על זה שמת בעלה, אלא על עצם העניין שהיא בעולה. עונה הגמרא, מהי אינה טעונה ברכה? דאמר רב הונא, אינה טעונה ברכה כל 7, אבל יום אחד טעונה ברכה. אומרת הגמרא, אל תתפלא שאתה רואה בועז אלמון שנשא אלמנה, אסף 10 אנשים, אמרנו זה לצורך ברכת חתנים. יש ברכה אחת, ברכת חתנים אחת יש גם באלמון שנשא אלמנה. אנחנו לעומת זאת דיברנו על 7 ברכות. 7 ברכות אמרנו זה רק בחור שנשא אלמנה. אומרת הגמרא, מהי אינה טעונה ברכה? דאמר רב הונא, הכוונה היא אינה טעונה ברכה כל 7. מה שזה אומר, אין לה 7 ימים שעושים ברכת חתנים. לא, 7 ברכות יום אחד, אבל יום אחד טעונה ברכה. באותו היום שבו התחתנה, יש כן 7 ברכות תחת החופה. שואלת הגמרא, אלא הדתניא, שקדו חכמים על תקנת בנות ישראל, שיהיה שמח עמה 3 ימים במאי. היא בבחור, האמרת 7, היא באלמון, האמרת יום אחד. אומרת הגמרא, אז תסביר לי את הברייתא. הברייתא אומרת שקדו חכמים, טרחו, התאמצו על תקנתם של בנות ישראל, ואמרו חכמים שאלמנה תינשא ביום חמישי כפי שראינו לעיל, כדי שהחתן יהיה שמח עמה 3 ימים. הוא נושא אותה, כמו שאמרנו, בליל חמישי, ואז יש לו את כל יום חמישי, זה היום האחד, יש לו יום שישי, יש לו גם כן, לאחר מכן, שבת.
ואז הוא שמח איתה 3 ימים. יום חמישי זה יום הנישואין, יום שישי, לאחר מכן בליל שישי בא עליה, אז זה גם כן יום שהוא נמצא איתה, שמח עימה, ולאחר מכן ממילא יום שבת הוא לא עובד, ואז הוא שמח עם כלתו. השמחה שכאן כתוב, הכוונה היא שהוא יהיה במחיצת אשתו, אוכל ושמח עימה, שובת ממלאכה, כמו שאומר הרשב"א, לא יוצא למשא ומתן בשוק, כמו שאומר המאירי. כפי שביארנו לעיל, זה עניין השמחה שעליה מדובר כאן. שואלת אמרה במאי, ומה כאן מדובר? היא בבחור, אמרת 7, הרי בחור אמרנו שמח עם כלתו 7 ימים. היא באלמון, אלא מה תגיד מדובר היה? באלמון, אמרת יום אחד. לפני רגע אמרנו שאלמן, הנושא אלמנה, דינו רק יום אחד של שמחה. היא בית אימה באלמון יום אחד לברכה ו3 ימים לשמחה. והיא בית אימה בבחור 7 לברכה ו3 לשמחה. אומרת הגמרא, אני יכולה לתרץ לך את זה בשני אופנים. האופן האחד, אם תרצה תאמר, הברייתא מדברת באלמון שמתחתן עם אלמנה, ולכן תקנו לו יום אחד לברכה. כמו שאמרנו ברכת חתנים יש רק יום אחד. רגע, אבל אתה רואה כאן 3 ימים שקדו חכמים. לא קשור לברכת חתנים בכלל. זה שביתה ממלכה, שישמח עימה, ו3 לשמחה. צריך לשמוח איתה 3 ימים, אבל לא מברכים ברכת חתנים. והיא בית אימה, אומרת אמרה, ואם תרצה תאמר, תירוץ נוסף, בבחור 7 לברכה ו3 לשמחה. כשמדובר בבחור שנשא אלמנה, חכמים תקנו לו 7 ימים לברכת חתנים, כי הוא בחור, ואמרנו הברכה היא הרי בשבילו, אז 7 ימים יש גם ברכת חתנים כי הוא בחור, ו3 לשמחה. כיוון שעניין השמחה אמרנו זה בשבילה, אז לכן רק 3 ימים, כי הרי היא אלמנה. לדעת הרבה ראשונים, רמב"ם, רמב"ן, ראו, ריטבו, שני התירוצים כאן של הגמרא לא חולקים זה עם זה. ואז אם כן, מה שיוצא לנו מהסיכום של הדברים, נישואים של בחור, אפילו עם אלמנה, 7 ברכות יש. כיוון שהוא בחור, אמרנו 7 ברכות תלוי בו. יש לו 7 ימים של 7 ברכות. נישואים של אלמנה לאלמן, יש רק יום אחד ברכה. מכיוון שהוא אלמן, ואמרנו, כשהוא אלמן יש רק יום אחד ברכה. העניין של הברכות תלוי בו. נישואין של בתולה ואלמן צריך ברכה 7 ימים. כך הגמרא אומרת לקמן בעמוד ב'. בנוגע לשמחה, בתולה בעלה חייב לשמוח עימה, בתולה בעלה חייב לשמוח עימה כל 7. אלמנה בעלה חייב לשמוח איתה 3 ימים בלבד. בנוגע לשמחה שלה אין הבדלים מי התחתנה, עם אלמון, עם בחור, מדובר בתולה 7 ימי שמחה, מדובר באלמנה 3 ימי שמחה. מה הסיבה לחילוק בין ברכה לשמחה? כמו שאמרנו, החיוב בשמחה זה לתועלת הכלה. חכמים הכירו באישה שהיא זקוקה שבעלה ישמח אותה בתחילת תקופת הנישואין, שיהיה עימה, שלא ילך למלאכתו וינטוש אותה. אבל לא כל הכלות שוות. בתולה זקוקה ל7 ימים שלמים, אלמנה מספיק לה 3 ימים. אגב, יש מהראשונים שסוברים שהיות וזה מיועד לה, היא יכולה למחול גם כן. היא יכולה לוותר, כי השמחה נועדה בשבילי. סיפרה אשתו של הרב אליושיב, שמיד כשהם התחתנו, היא רצתה כמו כל כלה, בשבוע הראשון, ללכת, לקנות דברים לבית וכו', ללכת להסתובב עם החתן. אבל הוא אמר לה שתעשה לו טובה, שבוע ימים ראשונים של החתונה, שהיא תיתן לו את 7 ימים הראשונים להשקיע בלימוד התורה. והיא אומרת שמאז כבר לא הלכנו לקנות שום דבר. ראיתי כמה חשק באהבת התורה יש לו, אז לאחר מכן, אחרי שעברו 7 ימים הראשונים, כבר לא היה לי פה לומר לו, בוא עכשיו נלך ונעשה טיולים. היא אומרת, ירדתי מזה לחלוטין. אם כן, אנחנו רואים שתלוי בידה למחול. מאידך גיסא, כמו שאמרתי קודם, הברכה נתקנה על שמחת ליבו של החתן. אם הוא בחור, או אם אשתו היא בתולה, יש לו שמחה גדולה. לכן גם באלמן שנשא בתולה, אנחנו אומרים 7 לברכה. למה? הרי הוא אלמן, הברכה היא בשבילו. הוא אלמן, למה אתה מצריך 7? כי יש לו שמחה בעצם זה שהוא נשא בתולה. ואם הוא אלמן והיא אלמנה, השמחה שלו פחותה, לכן תקנו לו ברכה רק יום אחד בלבד. כך מבארים תוספות הראש, הרשב"א, הר"ן. לעומת זאת, רק שנדע שיש כאלה שאומרים ששני התירוצים כאן בגמרא חולקים זה על זה, לא נתעכב יותר מזה. דף ז עמוד ב'. שואלת הגמרא, מי טבעי מברכין לבתולה 7 ולאלמנה יום אחד, מי לאב אפילו אלמנה שנישאת לבחור? מה אמרת לי? בחור שנשא אלמנה, יש 7 ימים ברכת חתנים, כי זה אמרנו לצורכו.
לשמחתו, והוא בחור. אומרת הגמרא, הרי שענינו מברכין לבתולה 7. כל 7 יש ברכת חתנים, ולאלמנה יום אחד. שואלת הגמרא, במה כאן מדובר? אפילו אלמנה שנישאת לבחור? האם לא מדובר כאן אפילו באלמנה שנישאת לבחור? ומה ראית נתנו רק יום אחד לברכה? דוחה הגמרא, לא, לאלמון. מדובר שנישאת לאלמון, ולכן יש רק יום אחד לברכה, כי אמרנו אלמנה ואלמון, יום אחד לברכה. אבל לבחור מאי 7, יחי ליטני, מברכין לבתולה 7, ולאלמנה שנישאת לבחור 7, ולאלמנה יום אחד. שואלת הגמרא, אם ככה, מה יוצא לנו? שאתה אומר לי שבאלמנה שנישאת לבחור, שם באמת יש 7 ימים לברכה. כיוון שפה אנחנו מדברים רק יום אחד, כי מדברים כאן כשהיא נישאה לאלמן. אבל אם היא תינשא לבחור, יש לנו 7 ימים לברכה. שואלת הגמרא, למה לא כתבת לי את זה בברייתא? מברכין לבתולה 7. היית צריך מיד להוסיף, יש לי עוד אחד תמצא של 7. כשהאלמנה מתחתנת עם בחור, גם אז יש 7. ולאלמנה, כשהתחתנה עם אלמון, אז יש רק יום אחד. עונה הגמרא, מילתא פסיקתא קטנה, דליקה בתולה דבצרה מ7, וליקה אלמנה דבצרה מיום אחד. אומרת הגמרא, התנא שנה לנו בברייתא רק דברים מוחלטים. כשהתנא אומר לי בתולה 7, תמיד. לא משנה התחתנה עם אלמון, לא משנה התחתנה עם בחור, בתולה לעולם לא פחות מ7. כשהוא אמר לי אלמנה יום אחד, גם פה הוא מתכוון לעולם אלמנה לא פחות מיום אחד. יש מצב של יותר, כשזה יהיה עם בחור. אבל על כל פנים, התנא רצה לכתוב לי דבר מוחלט, והדבר המוחלט הוא שאין אלמנה שיש לה ברכה פחות מיום אחד. פסקה, גופה, אמר רב נחמן, אמר לי הונא בר נתן, תנא, מניין לברכת חתנים ב10, שנאמר, ויקח 10 אנשים מזקני העיר, ויאמר שבו פה. ורבי אבאו אמר, מהכה, במקהלות ברכו אלוהים, השם ממקור ישראל. הגמרא כעת חוזרת למאמר של רב נחמן, והגמרא תרחיב בו. גופה העניין שהבאנו לאל כמובאה, בואו נפתח אותו. אמר רב נחמן, אמר לי הונא בר נתן, תנא, מניין לברכת חתנים ב10, מי אמר שצריכים להיות 10 תחת החופה שם בברכת חתנים? שנאמר, ויקח 10 אנשים מזקני העיר, ויאמר שבו פה, וישבו, זה סיום הפסוק. בועז לא צריך לכנס 10 אנשים לצורך הקידושים והנישואים עצמם, זה מספיק לשני עדים. למה הוא כינס אותם? לצורך הברכה. מה אתה רואה? הברכה החשובה, דבר שבקדושה, היא מצריכה 10 אנשים. ורבי אבאו אמר מהכה, רבי אבאו מביא מקור אחר, מפסוק שנאמר בתהילים ס"ח, במקהלות ברכו אלוהים, השם ממקור ישראל. מי שמברך את השם ממקור ישראל, מקור זה הרחם של האישה, זה נקרא מקור, דם היוצא מן המקור. מי שמברך את השם על עסקי מקור, הכוונה היא ברכת חתנים, איך הוא מברך את זה? במקהלות. מה זה מקהלות? 10. מי אמר לך שמקהלות זה 10? אולי יש מקהלה של 5? תראו רש"י. אומר רש"י, מברכים לבתולה 7. אולי נקדים את הרש"י הזה. לכמן מפרק כשבאו פנים חדשות, מברך כולן כל ימי המשתה, והיא לא מברך חדה. נראה את זה בהמשך, את העניין של הפנים חדשות. במקהלות ברכו אלוהים, השם ממקור ישראל. אומר רש"י, על ברכת מקור צריך קהל, זה המקהלות. והיינו 10, כמו הקהל את העדה. אין הקהל בפחות מעדה. הקהל כמה זה? זה עדה. כמה זה עדה? ועדה 10. מהיכן אתה יודע? כדי אלפינן מעדת מרגלים. עד מתי לעדה הרעה? יצאו יהושע וכלב. במרגלים היו 12, יצאו יהושע וכלב, נשארו 10. הנה למדת שעדה זה 10. הקהל את העדה, למדנו שהקהלה זה דווקא ב10, בעדה, במקהלות זה 10. מה שרק לכאורה טעון הבנה. עדה והקהל זה 10. מקהלות אולי זה 20. תראו תוספות במקהלות ברכו אלוהים. אף על גב דמקהלות תרי קהילות משמע, אין סברה לחלק בין 10 ל-20 לעניין שום מילתא. הרי כשאני אומר לך מניין, אתה אומר לא, זה מניין של 20. לא, זה משהו שונה. לא, ברגע שיש 10, גמרנו, יש שכינה. לעניין שום מילתא אין הבדל בין 10 ל-20. ומקהלות דעלמא בא אלה ממר. אז למה זה לשון רבים? במקהלות הכוונה מקהלות הנעשים בעולם, זה הכוונה. אבל לא מתכוון להגיד שבמקום הזה ישנם 2 מקהלות. לא, אלא מקהלה פה ומקהלה פה ומקהלה שם, אבל מספיק רק מקהלה אחת, שזה 10. ומי הוא בירושלמי דריש במקהלת כתיב חסר וו. בירושלמי מרגיש בקושי הזה, והוא אומר כתוב במקהלת, לא כתוב עם וו, זה אומר לשון יחיד. מה זה אומר? קהל יחיד, רק 10 ולא 20. שואלת הגמרא ברב נחמן בהיקרא דרבי אבאו, מהי דריש ב? רב נחמן, מה הוא דורש מהפסוק שהביא רבי אבאו במקהלות?
מי בא אלה לכדתניא? היה רבי מאיר אומר, מניין שאפילו עוברין שבמעי אימן אמרו שירה על הים, שנאמר במקהלות ברכו אלוהים, השם ממקור ישראל. הוא לומד כל העניין הזה לשירה שאמרו עוברים בעת קריאת ים סוף. מניין שאפילו עוברים שבמעי אימם אמרו שירה על שפת הים אחרי שהשם קרא את הים והטביע את המצרים, שנאמר במקהלות ברכו אלוהים השם ממקור ישראל. כאשר ברכו אז את הקדוש ברוך הוא, היה זה גם כן באותם המקהלות הצטרפו אלה שהם ממקור ישראל, אלה שהם ברחם, כמו שאמרנו, מקור הישראליות. אלה הישראליות ברחמן היו עוברים שאמרו שירה. שימו לב, הגם שבפסוק הזה לא מוזכר בכלל קריאת ים סוף, הפרק בתהילים שם מדבר באירועי יציאת מצרים, מתן תורה, ואפשר ממילא לשייך את זה לענייני קריאת ים סוף. אומרת הגמרא, ואידך, דהיינו רבי אבאו, למה לא דורש כרב נחמן? אם כן, למה קרא מבטן, מה אם ממקור, על עסקי מקור. אומר לך, אם באמת תרצה לדרוש כמו רבי מאיר, איך שרב נחמן דורש כדעת רבי מאיר, למה הפסוק לא אומר מבטן ישראל? למה אתה מדבר על מקור? תדבר על בטן. מה אם ממקור? בא לומר לך על עסקי מקור. בפשטות, עניין המקור יותר מרמז על מקום הביאה, ולעומת זאת, עניין הבטן יותר מרמז על המקום של העובר. דחו קצת להשתמש בביטוי מקור בנוגע למקום העובר. כמו שהתורה אומרת, את מקורה הערה. את מקורה בפשוט מדובר על הפרוזדור, ולכן יותר מסתבר לה לגמרא שכאן אנחנו מדברים על עסקי מקור, עסקי נישואין, שזה עניינו הביאה של הפריה ורבייה. כי אם היה מדובר, היה בעוברים, העובר לא נמצא במקור, שזה יותר שייך לפרוזדור, אלא הוא נמצא יותר ברחם. ורבי אבאו בהאי קרא דרב נחמן מאי דריש ב... טוב, הגמרא עכשיו שואלת, אתה רבי אבאו, מה עושה עם הפסוק של רב נחמן, מה שכתוב אצל בועז, ויקח 10 אנשים מזקני העיר ויום ישבו פה? עונה הגמרא, הרו מבא אלה למדרש עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. דאיסל כדעתך לברכה, לא סגיה דלאו זקנים? הוא אומר לך, מה ששם בועז כינס 10 אנשים, זה כדי שהוא ידרוש בפניהם את ההלכה שהתורה אסרה לעמוני ומואבי לבוא בקהל השם דווקא זכרים, אבל לא עמונית. הנקבות לא נאסרו, לא מואבית. אומרת הגמרא, כי אם אתה תרצה להגיד שלא זה העניין, אלא מה העניין בשביל ברכת חתנים, תגיד לי, לא סגיה דלאו זקנים? למה הוא צריך לאסוף את הזקנים, התלמידי חכמים הגדולים? למה? שיקח 10 אנשים בשביל לברך. אנחנו זקוקים למניין בלבד, לא משנה גם אם יהיה מניין עמי הארץ. הוא צריך שזה דווקא את החכמים, אלא הוא רצה לפרסם את ההלכה הזאת, ולכן לקח דווקא 10 זקנים. שואלת הגמרא, ואידך איסל כדעתך למדרש, לא סגיה דלאו 10? רב נחמן אומר, אם תגיד שכל העניין היה רק כדי לדרוש את ההלכה שהעמונית ומואבית מותרת, תגיד, אני מבין למה צריך זקנים, אבל אני לא מבין למה צריך 10. מכיוון שאין צורך כאן ב10 לצורך העניין הזה, הוא יכול לדרוש את ההלכה הזאת גם בפחות מ10 אנשים, צריך מניין? עונה הגמרא, אין לפרסו ממילתא, וכדא אמר לשמואל לרב חנא בגדתא, פוג בית אלי ב10, ואם הלך באמפיו, המזכה לעובר קנה, והלכתה, המזכה לעובר לא קנה. אומרת הגמרא, כן, הוא היה זקוק ל10, ולמה לפרסם את ההלכה? ההלכה הייתה רופפת. רואים שלאחר מכן, גם בימיו של ישי, התחילו להתעורר עוד פעם ספקות, עד שאתה שואל אותי, האם הנער הזה הגון למלוכה? תשאל אותו אם הוא כשר לבוא בקהל, כמו שראינו שם. זאת אומרת, התחילו להתעורר ספקות בעניין. בועז רצה שלא יהיו ויכוחים בעניין, זה הרי הסיבה שטוב לא רצה לגאול, כיוון שהוא אמר לו, אשחית את נחלתי. לא ברור לי לגמרי העניין של מואביה, האם היא מותרת. זאת אומרת, בועז רצה פה לעשות דבר שיהיה ברור ומוחלט. איך אתה עושה ומפרסם את הפסק הלכה הזה? אתה מביא 10 אנשים, על ידי שיש 10, זה נותן פרסום והד, ועל ידי כן ידעו כולם, עמונית ומואבית מותרת. והגמרא מביאה לזה דוגמה. כדאמר לשמואל לרב חנא בגדתא. שמואל אמר את הדבר שנראה כעת לרב חנא מבגדד. כבר הסברנו בעבר, יש בזה 2 פירושים. פירוש אחד אומר בגדתא, כמו בגדדה, כביכול מבגדד. עיר שהייתה מוכרת בזמנם בשם בגדד. יש ביאור אחר שראינו ברש"י ביבמות, שמדובר שהוא היה בקי באגדתא, אז זה בגדתא, הכוונה הבקי באגדתא, זה הכוונה בגדתא. הוא אמר לו, פוג והייתי לי ב10, תביא לי 10 אנשים, ואם הלך באמפיו, כי אני רוצה לפרסם הלכה. ומהי ההלכה? המזכה לעובר קנה. אדם שמזכה לעובר במעי אמו, יכול לעשות קניין ולזכות לו, והעובר קנה את החפץ. מה אתה רואה? כדי לפרסם דבר,
מביאים 10 אנשים. זו הסיבה שבועז הביא כאן 10 אנשים. אבל הגמרא דוחה את עצם ההלכה והלכתה המזכה לעובר לא קנה. ההלכה היא לא כדברי שמואל, אדם שמזכה לעובר, העובר לא קנה את המתנה. ההלכה היא כדעת רבי יוחנן, שאומר שמי שנותן מתנה לעובר לא קנה. אדם שמזכה חפץ לעובר, לא קנה העובר את החפץ, כיוון שהעובר נחשב כדבר שלא בא לעולם. אי אפשר להקנות דבר מה למישהו שלא בא לעולם. שמואל לעומת זאת סובר שמי שמזכה לעובר כן קנה, מכיוון שלפי דעתו עובר נחשב לדבר שבא לעולם, כיוון שהעובר קיים ברחם אמו. אבל אם זה מישהו שעדיין לא נוצר כלל, זה לא שייך לזכות לו. אני מזכה לבן שיוולד לך בעוד 5 שנים, לא שייך. אבל העובר הוא כאן, הוא ישנו, הוא רק מכוסה. אפשרות נוספת, ששמואל חולק על עצם הדבר, והוא סובר שאפשר להקנות גם למי שלא בא לעולם, ואז ממילא הוא יכול גם להקנות לבן שלך שעדיין לא נולד. תוספות כאן אצלנו מביא את שתי האפשרויות הללו. פסקה, תנו רבנן מברכים ברכת חתנים בבית חתנים. רבי יהודה אומר, אף בבית האירוסין מברכין אותה. אמר אביי, וביהודה שנו, מפני שמתייחד עמה. ברייתא שנינו מברכים ברכת חתנים בבית חתנים, בזמן שהכלה נכנסת לחופה והיא נישאת כעת לבעלה. זה הכוונה בבית חתנים. רש"י לומד שבית חתנים אין הכוונה הבית של החתן בדווקא, אלא הכוונה מקום עשיית החופה. זה נקרא בית חתנים. כך מבאר הריטב"א. ואם כן, הברייתא אליבא דרש"י בא ללמד אותנו מתי מבחינת הזמן, ולא מבחינת המיקום. המיקום פה זה לא מה שדיברנו עליו. בית חתנים זה אומר בזמן שמתחתנים, בזמן שעושים את החופה. לעומת זאת, יש ראשונים אחרים שמבינים מהברייתא הזאת שלא מברכים ברכת חתנים כל 7 ימי המשתה, אלא רק בסעודה שאתה עורך אותה במקום החופה, מה שנקרא בית חתנים, או בבית הפרטי של החתן. יש ראשונים אחרים שחולקים, והם אומרים כל מקום שכעת יסעד החתן, גם אם הוא מגיע ל7 ברכות אצל קרובים, כמקובל בזמננו, זה נקרא בית חתנים, ומברכים 7 ברכות. המאירי אומר, וזה בעצם המקור לשני המנהגים הללו. לפי מנהג האשכנזים, וכך גם כן נוהגים התימנים, מברכים את כל 7 ברכות בכל מקום, שזה אומר גם במקום ששם מזמינים את החתן והכלה וזה לא בית חתנים כלל. לעומת זאת לפי הספרדים 7 ברכות עושים רק בבית חתנים, זה אומר אם החתן עושה את 7 ברכות בביתו, אם לא יש רק ברכה אחת ולא 7 ברכות. זה לא מוסכם על כל הספרדים, יש כאלה שרוצים להגיד שמנהג המרוקאים שונה, אם זה גם בין הספרדים עצמם, תלוי בחילוקי מנהגים. מה שאמרתי זה דעת הרב עובדיה יוסף. רבי יהודה אומר, אף בבית האירוסין מברכין אותה. דעת רבי יהודה, כשהחתן מארס אותה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, גם שם מברכים את ברכת חתנים כולה, את כל 7 ברכות. נראה בהמשך הסבר לעניין. כבר הסברתי בעבר שבזמנם האירוסין והנישואין היו 2 דברים נפרדים. האירוסין זה הרי את מקודשת לי, יכלו לעשות את זה היום, אחרי שנה את החופה. אז לכן כשכאן רבי יהודה אומר מברכים ברכת חתנים גם בבית האירוסין, פירושו של דבר, גם שהיה פה רק אירוסין, רק הרי את מקודשת לי, בלי חופה, בלי שום דבר, מברכים. אמר אביי, מה שאמר כאן רבי יהודה, וביהודה שענו. רבי יהודה מתייחס למקום הנקרא יהודה. למה? מפני שמתייחד עמה. ביהודה מקובל היה לייחד את החתן והכלה אחרי האירוסין. לא ממתינים עד לחופה, אלא כבר אחרי האירוסין. זאת אומרת, תוך שנה, לדוגמה, מארס אותה היום, אחרי שנה כונס אותה לחופה. גם בתקופה שהם מאורסים, היו מייחדים אותם יחד, כיוון שיכול להיות מאוד שהחתן יבוא על כלתו באותו הזמן. אנחנו אומרים, כלה בלא חופה אסורה לבעלה כנידה, לכן אומר רבי יהודה, תדאג שיהיה כבר 7 ברכות. כלה בלא ברכה אסורה, תעשה את כל 7 ברכות כבר בעת האירוסין, ואז היא תהיה מותרת. ודאי חייבים להדגיש שמה שהיו עושים ביהודה, מדובר שהכלות שם היו בזמן האירוסין טהורות, אם לא יש כאן בעיה בכלל של נידה וכרת. בירושלמי יש הסבר למנהג שלכאורה משונה מאוד בזמן האירוסין, מייחדים אותם, חתם בעל הכלה, מה יותר בזה? אז יש הסבר אחד שהיו מרגילים אותם זה עם זה כדי לקרב את הלבבות, כדי שמיד אחרי החופה הוא יוכל לקיים מצוות פריה ורבייה. אלא כיוון שהם היו מתייחדים, יכול להיות מאוד שהוא יבוא עליה. זאת אומרת, היו נוהגים ביהודה לייחד אותם, והדבר הזה גרם לכך שגם יכל לבוא עליה. ולכן, כדי שלא נגיע לכזה מצב שהוא יבוא עליה בלי ברכה ואז היא אסורה לו כנידה, ברכו את כל הברכת חתנים כבר בשעת האירוסין.
לעומת זאת בירושלמי יש שם הסבר אחר למנהג שנהגו ביהודה. כתוב שכאשר עלו בני יעקב ממצרים כדי לקבור את יעקב במערת המכפלה, עשיו רצה למנוע באדם, הוא אמר המערה שייכת לו, קם יהודה הרג את עשיו. יש מקור אחר שכתוב חושים בן דן, אלה מדרשים חלוקים. כנקמה על זה, כאשר גברו צאצאי עשיו, שזה אומר רומי, הם גזרו במדינת יהודה שכל בתולה הנישאת תיבעל תחילה להגמון. כדי להבטיח שהכלה לא תתרצה להיבעל לשר, ועל ידי זה אולי תאסר על בעלה, כדי שזה יהיה גדר של אונס, וכדי להבטיח גם כן שלא יהיה מצב שהקיסר, ההגמון עשה הכלי, וראינו כבר בתוספות לאל שהאישה נקשרת למי שעשה הכלי, היו מייחדים אותם ביהודה קודם לכן, ואז עשה הכלי מבעלה הישראל, ואז גם אם תיבעל ההגמון תחילה, כבר חיבתה נתונה לבעלה, ואז בעילת ההגמון תהיה אצלה כאונס גמור, וממילא לא תאסר על בעלה. יוצא אם כן לסיכום, מה שכתוב לנו כאן בברייתא, מברכים ברכת חתנים בבית חתנים. רבי יהודה אומר, אף בבית האירוסין מברכים אותה, זה לא מחלוקת. אחד דיבר בכל הארץ ובכל מקום בעולם, והשני דיבר ביהודה. רבי יהודה דיבר ביהודה. תניא אידך, מברכים ברכת חתנים בבית חתנים, וברכת אירוסין בבית האירוסין. אומרת הגמרא שלנו ברייתא אחרת, ברכת חתנים מברכים בבית החתנים, וברכת אירוסין מברכים בבית האירוסין. שואלת מיד הגמרא, ברכת אירוסין, מה היא מברך? מהו נוסח הברכה ברכת האירוסין? רבין ברב עדה ורבא ברב עדה תרביו משמי דרב יהודה אמרי, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו על האריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות על ידי חופה וקידושין. אומרת הגמרא, הברכה היא ברוך אתה השם אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו על האריות, ציוונו להתרחק מן האריות, אסר לנו את הארוסות כל עוד שלא כנס אותה לחופה, והתיר לנו את הנשואות על ידי חופה וקידושין. אסר לנו את הארוסות, הגם שאיסור הארוסות לפי דעת רש"י זה רק מדרבנן, עם כל זה אנחנו מברכים על זה, הגם שאתה אומר אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, כמו שאתה מברך וציוונו על נר חנוכה. חכמים ציוו אותנו, השם ציווה אותנו בלאו דלא תסור, ועשית ככל אשר יורוך וכולי, לכן אפשר לברך על זה וציוונו. אז גם פה, וציוונו לאסור לנו את הארוסות על פי חכמים שאסרו אותם לנו. רק שיש כאן דיון בראשונים, מה שייך לברך על איסור, תמיד אני מברך על משהו שהשם התיר לנו, לא על משהו שהשם אסר לנו. כשאתה מברך על השחיטה, אתה לא אומר, אשר אסר לנו את העבר מן החי, והתיר לנו את הבהמה השחוטה. מי שירצה יעין רמב"ן, ריטב"א, שיטה מקובצת ועוד. והתיר לנו את הנשואות על ידי חופה וקידושין. התיר לנו את הנשואות, למעשה הנוסח הזה הוא מטעה, כיוון שמשתמע התיר לנו את הנשואות, כל הנשואות מותרות לנו. מתוך כך נראה לרבנו תם נגרוס בנוסח הברכה, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. דווקא הנשואות לנו שלא יבוא לידי טעות, כיוון שזה נעשה בפרהסיה. נשים לב, כאן בגמרא כתוב על ידי חופה וקידושין, בוו, והדבר הזה לכאורה תמוה מאוד, חופה וקידושין, על ידי קידושין וחופה, ככה צריך לומר. שאלה שכמעט כל הראשונים עוסקים בה. אני אתן אולי כמה תשובות, יש על זה הרבה תשובות, ראשונים ואחרונים, יש על זה רב חיים, יש על זה הרבה תשובות. הר"ן כותב על ידי חופה וקידושין שקדמו לה. המורדכי אומר, הרי לפעמים נכנסים לחופה עוד לפני הקידושין, כמו בזמננו, כבר נכנס לחופה, והקידושין לאחר מכן הוא מקדש אותה. כמו שאמרתי, יש עוד טעמים רבים בראשונים ובאחרונים, לא נתעכב. על ידי חופה וקידושין. יש מחמת כן שאומרים שהגרסה פה היא מוטעת. זה לא על ידי חופה וקידושין, אלא זה על ידי חופה בקידושין. נכנסנו לחופה בקידושין שעשינו. אלא מה? למה זה כתוב בקידושין? אומר בעל העיטור, כיוון שמדובר פה בבית רפה, ולמה היא רפה? זה בגד כפת בראש מילה, צריכה להיות גושה. הסברנו כמה וכמה פעמים בשיעורים שלנו לתנ"ך, שאומנם בגד כפת בראש מילה הוא דגוש, אבל אם המילה קודמת מסתיימת באחת מאותיות אהבי, זה נקרא אהבי סמוך, דהיינו אם נקראות שתי המילים יחד, אנחנו מפילים את הדגש מהבגד כפת. לדוגמה, אני אומר פרעה, אבל אם יהיה כתוב לי כי פרעה, אני לא אגיד כי פרעה כשהם נקראים יחד, אני אגיד כי פרעה. דגש יורד. ואם כן גם פה חופה מסתיים בה', צריך להגיד על ידי חופה וקידושין עם בית. אבל כיוון שזה נשמע לאנשים וקידושין כמו וו, לכן אנשים אומרים על ידי חופה וקידושין בוו, אבל זה באמת טעות, צריך להגיד וקידושין בבית. ראיתי בספר עלי תמר שהוא כותב שאומנם אצל התימנים שיודעים להגות את הבית כבית ואת הוו הוגים כוואו,
וזה לאו דווקא תימנים, הוא יודע רק מהתימנים, אבל אנחנו יודעים שזה לא רק הם, אלא אצל עוד חלק מהספרדים יש עיראקים, יש טוניסאים, ועוד שקוראים את הוואו כוואו, והיות וכן, אז יש הבדל אם אתה אומר חופה וקידושין או חופה וקידושין, שזה בעצם משמעות שונה לגמרי, ובאמת חייב להיות הבדל ביניהם, כי אם לא, אתה אומר שמור את חודש האביב, חודש האביב או חודש האימו, איש אביב ואימו תיראו, אביב או גם חורף וסתיו, מה ההבדל ביניהם? בעל כוכך, שזה איש אביב ואימו תיראו, ושם מדובר חודש האביב, שניהם בבית. אגב, שנדע שחכם בן ציון אבא שאול דווקא מכאן רצה להוכיח שהוו נהגת כמו הבית. כך הוא רוצה להוכיח שהקדמונים כך הגו, כי אם לא, איך ייתכן שהגיעו לטעות הזאת? מכאן הוא רוצה להגיד שהם הגו את הוו כמו הבית, ולכן הוא נוקט שלא צריכים להגיד וואו אלא וו. אומרת הגמרא רב אחא ברי דרבא מסיים בה משמי דרב יהודה, ברוך אתה השם מקדש ישראל על ידי חופה וקידושין. אומרת הגמרא, אנחנו ראינו קודם מסיימים והתיר לנו את הנשואות על ידי חופה וקידושים בלי ברכה בסוף. הגמרא כעת מביאה דעה חולקת, רב אחא ברי דרבא היה מסיים כך משמו של רב יהודה, ברכה גם בסוף, ברוך אתה השם, עוד פעם ברכה, מקדש ישראל על ידי חופה וקידושים. כמו שיש לך ברכות קצרות, ברוך אתה השם שהכל נהיה בדברו, ויש ברכות ארוכות, ברוך אתה השם אשר יצר, ברוך אתה השם רופא כל בשר. כך הוא היה מסיים כאן בברכה גם בסוף. אומרת הגמרא, מן דלא חתים מדדאבה ברכת פירות וברכת מצוות. מי שלא היה חותם, ברכת האירוסין דומה לברכה על הפירות ולברכה על המצוות שאין בהם חתימה. רש"י אומר, למה זה דומה להם? אומר רש"י, ברכת פירות, בורא פרי העץ, ברכת מצוות, על השחיטה ועל המילה, דכיוון דכולה חדא הודאי, ואין הפסק בקשה בינתיים, לא בעיה חתימה, כדי אמר בערבי פסחים, ברכת המצוות טעם ממי, משום דהודאי, הנה מכולה הודאי. גם פה זה הודאה, ברוך אתה השם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על העריות, עשינו את הארוסות, התיר לנו את הנשואות על ידי חופה וקידושין. זהו, לא צריך להוסיף יותר מזה חתימה. ומאן דחתים, לעומת זאת רב אחא ברי דרבא, שאומר שכן צריכים לחתום, ברוך אתה השם מקדש ישראל על ידי חופה וקידושין. מדדהבה הקידושה, בדומה לקידושה, הכוונה היא ברכת אירוסין, יש לדמות אותה לקידוש, והיות וכן יש גם לחתום. מה הקשר? תראו רש"י, מדדהבה הקידושה, כיוון דבלשון קדושה היא כקידוש היום חתמינם באה. מכיוון שאתה מדבר כאן על קידושין, מדבר כאן על קדושה, ולכן גם בחתימה מקדש ישראל על ידי חופה וקידושין, כיוון שאנחנו מדמים את זה לעניין הקידוש, היות וכן אנחנו כאן חותמים בברכה. אפילו שבעצם מצד עצמו לא היינו צריכים לחתום בברכה, כי יש פה עניין אחד, זה לא כמו קידוש היום, שרש"י אומר ששם ישנם שני עניינים, עם כל זה, כיוון שכאן הזכרנו עניין של קידוש, אנחנו חותמים כאן כמו בקידוש. תוספות מתקשים בדברי רש"י, אנחנו לא נתעכב על זה, אנחנו ממשיכים. תנו רבנן, מברכים ברכת חתנים בעשרה, כל 7. שנינו בברייתא, מברכים ברכת חתנים על ידי 10 אנשים, כל 7 ימי המשתה. כל 7 ימי המשתה מהחופה, 7 ימים מברכים ברכת חתנים. יש אומרים ש7 הימים האלה נספרים מעת לעת, ויש אומרים שזה נספר על פי ימים שלמים, וכך הוא המנהג. אמר רב יהודה, והוא שבאו פנים חדשות. אומר רב יהודה, כל זה בתנאי שיש לנו כמה פנים חדשות. ברגע שיש פנים חדשות, אז אפשר לעשות את ברכת החתנים במשך כל 7. לא יהיה לך פנים חדשות, אתה לא מברך ברכת חתנים כל 7. מה זה הפנים חדשות שנאמרו כאן? תראו רש"י, פנים חדשות בכל יום שלא היו שם אתמול. המאיר מסביר, מי שלא היה בסעודה אתמול הוא בכלל פנים חדשות. גם אם הוא היה שם בשעת הנישואין, או שלשום ולפני שלשום. אליבא דהמאיר הוא נקרא פנים חדשות, כי אתמול הוא לא היה. הריטב"א חולק עליו, הריטב"א אומר שפנים חדשות זה מי שלא ישתתף באף אחד מהסעודות שהיו עד היום. לדעת הרמב"ם, פנים חדשות זה מי שלא שמע את ברכת החתנים שבירכו מתחת לחופה. ממילא, כל מי שלא היה בחופה יכול להיקרא פנים חדשות. הרמב"ן, הרשב"א, הראש ועוד ראשונים הם חולקים והם אומרים שפנים חדשות זה גם אם הוא שמע את ברכת החתנים תחת החופה, אבל הוא לא אכל, הוא לא השתתף באף אחת מן הסעודות, גם כן נקרא פנים חדשות. תראו תוספות, פה יש הערה מאוד חשובה, וגם פעם שמעתי את ההלכה הזאת משם הרב אליושיב, שהוא אמר שההלכה הזאת צריכים לשים לב אליה, כיוון שהרבה טועים בה.
והוא שבאו פנים חדשות. אומרי, דפנים חדשות אין קורא, אלא בבני אדם שמרבים בשבילם השמחה יותר. מה זה פנים חדשות? מישהו שיש לנו שמחה בזה שהוא בא. נפקא מינה, יושב כאן החתן, יש לנו 7 ברכות. רגע, איך 7 ברכות? מי פה? אלה שהיו אתמול, אלה שהיו שלשום, כל המשפחה. מי כאן פנים חדשות? לא, שנייה, חכה רגע, נקרא לשכן. איזה השכן? השכן משמח בביאתו את החתן? הוא מכיר את החתן? אתה יכול לקרוא לו פנים חדשות? אומרים התוספות, פנים חדשות בבני אדם שמרבים בשבילם השמחה יותר. שימו לב, בשבת דחשבינם פנים חדשות, דאמרינם בהגדה, מזמור שיר ליום השבת. אמר הקדוש ברוך הוא, פנים חדשות באו לכאן, נאמר שירה. למה שבת נקראת פנים חדשות? לא צריך פנים חדשות בשבת. השבת היא הפנים חדשות. כיוון שמזמור שיר ליום השבת אומר השם יתברך, פנים חדשות באו לכאן. אתה רואה שזה נקרא פנים חדשות. אומר התוספות, אל תשאל, הנה, מה, יש לו שמחה? כן, התמנמים מרבין לכבוד השבת בשמחה ובסעודה. מה ראית? פנים חדשות זה מישהו שמרבין לכבודו. הפוסקים מוסיפים, גם יום טוב ראשון ויום טוב שני נחשבים פנים חדשות. אלא מה? שלפי דעת השולחן ערוך זה נאמר דווקא בשתי הסעודות הראשונות, לא בסעודה השלישית. לעומת זאת הרמ"א כותב שנוהגים לברך 7 ברכות גם בסעודה השלישית, או בגלל שרגילים לבוא לשם פנים חדשות, או מפני שאז רגילים לדרוש, וזה כמו פנים חדשות. הפוסקים דנים לפי זה. אז אם יש דרשה וזה ביום חול, זה גם יכול לחשב כפנים חדשות. למה דרשה נחשבת כפנים חדשות? אז מסבירים, כיוון שהיא מרבה את השמחה, כמו שכתוב פיקודי השם, הפקודות של השם הם ישרים משמחי לב. זה אומר, כשדורשים בדברי תורה, זה מרבה שמחה, ואם כן, זה גם יכול לחשב כפנים חדשות. יש וורט מפורסם, שפעם שאלו את הרב מבריסק, הרב, מאיפה אתם המצאתם בבריסק את הצווי דינים? צווי דינים. יש ביטוי שכתוב פה, וזה אותו ביטוי בדיוק כתוב גם במקום אחר. אתה אומר, לא, זה שני עניינים שונים, צווי דינים. יש עניין כזה ויש עניין אחר. איך? זה אותו עניין. אמר לו הרב, שאל אותך שאלה. אמר לו, בבקשה. אמר לו הרב, תגיד לי, כתוב בנוגע לכלי שקיבל טומאה לצורך העניין, אם לדוגמה היה זה אור, הלכת ועשית מהאור הזה, עשית ממנו מנעל. האם הוא עדיין ממשיך בטומאתו? אומר לו לא. אומר למה לא? אומר לו כתוב פנים חדשות באו לכאן. נפלא מאוד. אז המנעל הוא פנים חדשות. אומר לו הרב מבריסק, תגיד לי, ל7 ברוכס אפשר להביא מנעל בדין פולים חדושס? נו באמת כבוד הרב, מה הקשר? מה המנעל פנים חדשות? מה שייך? אומר הרב, אני לא מבין, כאילו, מה זאת אומרת מה שייך? אני לא מבין, פה כתוב פנים חדשות, פה כתוב פנים חדשות, אני לא מבין חילוקים, מאיפה אתה ממציא לי צווי דינים? לא, זה מנעל של טומאה, זה בהלכות 7 ברכות, מאיפה? זה אותו דבר, זה אותו... כן, הוא הבין לבד את דברי ההבל, שגם שכתוב את אותם מילים, ההגדרות הן שונות, הדינים הם שונים. אם אותו אדם היה חכם, יכול להגיד לו, הרב, כנראה שהמנעל לא משמח את החתן, אז אולי אין בזה גדר של פנים חדשות. ראינו שרק האלה שמרבים בשבילם השמחה, בשביל מנעל לא מרבים את השמחה. כן, לא משנה, תירוץ של הבל, אבל על כל פנים לענייננו, אנחנו רואים שעניין הפנים חדשות זה לא כמו שהעולם חושבים, אלא צריך שירבו שמחה בשבילו. שואלת הגמרא, מה אם מברך? מה הם הברכות של נוסח ברכת חתנים? אמר רב יהודה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו ויוצר האדם, ואשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו, והתקנו ממנו בניין עד עד, עד ברוך אתה השם יוצר האדם. סוס תסיס ותגיע להכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה, ברוך אתה השם משמח ציון בבניה. שמח תשמח רעים האהובים כשמח יצרך בגן עדן מקדם. ברוך אתה השם משמח חתם וחלה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר ברא ששון משמחה חתם וחלה, גילה רינה דיצה חדווה אהבה ואחווה שלום ורעות. מהרה השם אלוקינו ישמע בהרי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתם וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים במשתה נגינתם. ברוך אתה השם משמח חתן עם הכלה. עד כאן גרסנו הכל ביחד, יש כאן את כל 7 ברכות. זה מה שהגמרא מפרטת כעת, מהי מברך, מהו הנוסח. אומר רב יהודה, זהו נוסח הברכות.